אספר לכם על שתי דברים שעל דעת הרבה אנשים לא נמכשים. אני חולק על דעתם ואומר שכדורגל ומצוינות יכולים ללכת ביחד. אנשים חושבים שלהיות מצוין זה להיות. החלום שלי זה להיות שחקן כדורגל. אני בטוח ב100% יש עוד מלא ילדים שזה החלום שלהם. אבל ההבדל בינינו שאני עובד ממש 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 קשה בשביל להשיג את זה. כדורגל זה לא סתם משחק. כאן נכנסת המשמעת, ההתמדה. כי בלי התמדה וריכוז אין מצוינות. היום שאני מתחיל בזה שאני קם ב5 בבוקר, מקיף את השכונה שלי, אוכל בריא, שומר על כושר, ישנים מוקדם וקמים מוקדם. זה לא רק בגלל שאימנתי את הגוף, זה בגלל שאימנתי את המוח ואת שרירי התמדה. המסקנה שאני הגעתי אליה היא שהחומר שעושים ממנו תלמידים טובים, זה החומר שעושים ממנו שחקנים מעולים. אני שלם מיכאל ואנחנו עוד ניפגש על המגרש.